אני מניח שלא היית רוצה שצעירים יבואו ויחכו אותך. אני לא נכנס לראש של אף אחד. כל אחד מי שרוצה שיעשה ושלם את המחיר אם הוא בא לו. אני לא קשור. די, עד שיש פעם אחת בטלוויזיה, בתקשורת. בן אדם שבא ומדבר באופן כן, אפילו אם אני מתנגד לו. חצי מחיר אותן תוצאות.